בוא תראה אחי, הם אמרו לי השכנים, חתמו, הפתימו אותי, אמרו לי, היה פה בית מעט שבניתי צימר, אמרו לי תשבור אותו, תפתח את הדלת פה, נסכים לך לחיות פה. שברתי אחרי שחצי שנה באתי פה, שיקמתי ים כסף, שברתי את הכל. אני עכשיו עוד הורס, ירד גשם, אז עצרתי. הוא מפרק, הנה, אתה רואה, הכל מפורק. אמרו לי לחסות את הגינה לחצי, כל זה היה סגור, כל זה הייתי משתמש בכל זה. תחתוך את הגינה בחצי, תשאיר את כל החצי הזה עם הזה פתוח, כולם חותמים, כולם חתמו לי, שברתי את הכל. הנה עכשיו אני שובר את זה, שיהיה להם גם כניסה לגינה הזאת. אמרו לי לבית משפט, אמרו לי תוך 45 יום, אם אתה לא תפנה פה, נבוא נעצור אותך. איפה אני אלך? לאן? מה אני אלך לפשע? אני יותר לא פושע, אני 8 שנים אוכל פה, לפעמים אין לי אוכל, אני אוכל את הלחם עם תה. אתה יכול להיכנס לחדר לראות, אני הלכתי היום בשביל 200 שקל, להביא כמה דברים שיהיה לי לבית ולקנות אוכל לכלב. איפה אני אלך? אני 8 שנים מחזיק את עצמי בשיניים, והיו פה אנשים פושעים, ונטרלתי אותם, ולא פתחתי להם דלתות. לבד אני פה. למי אני מפריע? אני 40 שנה פה, לא תגיד לנו, אני גדלתי פה על האדמה, אח שלי מת פה על האדמה, אבא שלי, באתי איתו פה באדמה, אבא שלי גרה פה קומה רביעית. זה מה שיש לי פה. אם אני עצבני, אם אני רוצה לקנות סמים, אני בא לפה, אני קונה זוג יונים. אני לא אומר שאני לא אלך מפה, שיתנו לי מוצא, יתנו לי איפה ללכת, יתנו לי בית של המיטה, חדר, שיתנו לי חדר. אני אחרי אירוע מוחי, יש לי אישורים שאני לא יכול לעבוד, שאני אסור לי לעבוד בכלל. ואני הולך עובד, ואסור לי לעבוד. אני לפני כמה ימים עברתי אירוע מוחי שני כבר. אמרתי לשופט שאין לי איפה ללכת, אותו זה לא מעניין, הוא אומר. לא מעניין אותו. איפה אני אלך? אני מקווה שימצאו לי פתרון, למה אם לא יהיה לי איפה ללכת, אני מפה לא יצא. אני אתאבד פה. אני אתאבד להם פה, אני מפה לא יוצא. אם לא יתנו לי פתרון, אני לרחובות לא הולך. לפשע אני לא חוזר.